פופ-טוק. מסכמות שנה בינלאומית. שלום לכם, שלום לכם. שלום לך. פופ-טוק חגיגי במיוחד. ממש, אני באמת, אני רואה את הקונפטי באוויר והזיקוקים באיקון. שנת 2023. וכן, אני צינית. שנת 2023 מגיעה לסיומה. השנה באמת... מעניינת במוזיקה, נאמר את זה ככה. לא, אי אפשר לפתוח ככה פרק, להגיד להם, הייתה שנה בלתי נסבלת, בוא נסכם אותה, הם ילכו. לא, לא, הסיכום יהיה מדהים. הסיכום יהיה מדהים, השנה עצמה. כי אני אגיד לכם למה. כי זיקקנו את כל הדברים הכי מעניינים, מצחיקים, מטרילים וכהנה שקרו, והכל יהיה פה מרוכז בשעה הזאת, אז דווקא כדאי לכם מאוד. אז אנחנו עושות כזה מין מצעד אלטרנטיבי, הרגעים שלנו, כל מיני אנשים שפרצו השנה, הופעות שהיו השנה, מקומות שנשברו. הנפו בייביז של השנה. הנפו בייביז של השנה, כן, יש לנו פה קטגוריות מאוד יפות. הבנים של... רק אני אגיד רגע. כן. יש מצעד שנתי, בחרנו לקיים אותו, זה לא היה מובן מאליו, התלבטנו על זה, אבל החלטנו מכמה סיבות כן לעשות אותו. קודם כל, כי מילת השנה נראה לי לפחות בישראל תהיה אסקפיזם. אז קודם כל, כי עדיין יש מלחמה ואנשים לא עלינו, חיילים נהרגים כל יום וזה מאוד מאוד קשה, אבל אנחנו מרגישים שאנשים כן מחפשים דרכים לברוח מזה ולרגע להשכיח את כל הכאב והעצב, ואנחנו חושבים שמצד שנתי זה דבר שהוא משמח. ובשביל הנפש לצד זה גם כן. יש לזה משמעות ארכיונית, נכון? כי לא הייתה אף שנה. שלא היה מצעד, כאילו זה ממש... תדעת, יש עכשיו איזה דוקטורנט או משהו שביקש מאיתנו את הארכיונים של המצעדים השנתיים שלנו. אז אני אומרת, אנשים אחר כך חוקרים באוניברסיטה, מחפשים את התיעוד הזה, כי זה באמת תיעוד של מה היה, ואנחנו לא יכולים לקטוע את השרשרת. ומי אנחנו, יסמין, שנשים רגליים להשכלה ולאוניברסיטה? נכון. ועל כן. אנחנו פה בשביל, בדיוק, בשביל הדור הבא. נכון. רגע, אז אני, כן, אז אני אגיד שזה באמת קורה המצעד. הוא ישודר בחמישי הבא, 28 בדצמבר, בשעה 5, עם דלית רצ'סטר ועידו פורט. ואגב, אנחנו, את ואני, נשדר אחריהם. נכון, אז אנחנו גם עולות ל-FM. כן. נהיה בשידור חי אחרי המצעד, בגלגלץ. גם נסכם שם באופן אלטרנטיבי מכיוון אחר, אבל... איזה שעה אנחנו מתחילות? אנחנו נעשה שבע, נעשה שעה או שעתיים? שעתיים נעשה, יאללה, שבע עד תשע. רגע, החלטנו. שבע עד תשע, ב-28, זה יוצא יום חמישי, יום המצעד, ננסה קצת לשמוח. אז אחרי כל הדיסקליימרים הללו, אנחנו נתחיל בקטגוריה... כן, רק אני אגיד, לא, שידרגו אותנו. יסמין קמה בבוקר, מתעוררת, באה לפודקאסט, ובאמת חשוב לה רק דבר אחד. רק לגרוף. רק שתדרגו אותנו. נכון, אז דרגו אותנו, אני עוקבת, אני באמת, יש לי תזכורת בטלפון, לא באמת, נכנסת לבדוק, והדירוגים ממשיכים לעלות. וואו. אז כן, מה, זה נחמד, אם אתם מקשיבים ואוהבים, אז למה לא לפרגן? פופ-טוק, מסכמות שנה בינלאומית. פופ-פייב. אוקיי, פופ-פייב, מה זה אומר? זה אומר טופ-פייב, אבל יש בו משחק מילים, אז זה פופ-פייב. פופ-פייב, הרגעים הגדולים שלנו במוזיקה השנה. כן, מוזיקה ופריפריה, ודברים כזה שהם ליד המוזיקה. נכון. אנחנו פה התווכחנו רבות, מה היו חמשת הרגעים שלנו. בגדול יסמין אמרה, מה שאת רוצה, אני לא סובלת את השנה הזאת במוזיקה הבינלאומית. תחליטי לבד. ואתם תשמעו את נאומי התוכחה שלנו. אבל בואי נתחיל במקום החמישי. מה הטופ מומנט שלנו במקום החמישי? ככה, ממש קצת לפני שהתחילה המלחמה, הושק... אולם מופעים חדש, זה קצת נבלע בגלל שהמלחמה הייתה ואנחנו כן. לא שמענו על זה, אבל מדובר באולם מופעים מטורף, קוראים לו הספרה. בלס וגאס רק בלס נגיד. בלס וגאס. זה מין כזה כדור, עם, יש שם משהו כמו 160 אלף מסכי לד, וזה 20 אלף מקומות ישיבה, זה כאילו חדשני, היסטרי. כן. ועל כל המסכים שם יש קטעי וידאו ואפקטים, ואתה כאילו מרגיש כמו בקצת VR, קצת כמו במציאות מדומה. רק להגיד שהעלות של להקים את האולם הזה, 2.3 מיליארד דולר? כן. ממש ככה. שבאמת היו יכולים... ללכת לילדים רעבים באפריקה, כמו שאומרים. או לעוד קצת כיפות ברזל. זה כל כך הרבה כסף. ומי שהשיקו את האולם הזה, החדש, היה U2, והרשת געשה, הכל היה מלא בהופעה שלהם, אנחנו קינינו בטירוף, כי היינו פה עסוקים
בדברים פחות כיפים בתקופה הזו, ולמרות זאת, היה אנשים כמוני שבאו להוריד ואמרו, חבר'ה, מה זה הבזבזנות הזו? מה, זה מבזבז כמות, זה מבזבז כמות לא חשמל. זה בעצם זיהום אוויר, כאילו, להפעיל בבת אחת כל כך הרבה אנרגיה. זה היסטרי גם, זה לא משהו שראינו בעבר, זה כמויות של אנרגיה וחשמל. אבל בכל זאת בחרנו בזה כטופ מומנט, כי ברוכה הבאה לעתיד. כי זה גדול מהחיים? כן, זה גדול מהחיים. לגמרי. בוא נגיד, אני עברתי על מה שאנחנו יכולות להגיד בתוכנית הזאת, ואמרתי, אני יכולה להבין את שנאת המערב שצפה. יש פה כמה דברים שהם מאוד או מופרכים, או מאוד מאוד, אנחנו נגיע לזה, גם דברים ביחסים הבין-אישיים, שאני אומרת, אני יכולה קצת להבין למה לפעמים המערב מגזים מדי. אמא, איזה חתיך, תראי בטלוויזיה. סליחה, יש מולנו טלוויזיות דלוקות ומראיינים מילואים ליקים, קשה לי להתרכז. סרן במיל סתיו שחר, קבל חט חט מהחינון. hit me up, קיצר, מקום רביעי בפופ פייב שלנו. עוד רגע שקרה השנה, רגע מוזיקלי לגמרי, זה אלבום שהיגד בתוכו הכי הרבה כוכבי על, ואנחנו מתכוונות כמובן לפסקול של הסרט ברבי, מי שהפיק אותו, זה מפיק העל, מרק רונסון. שמה לך, כן, שיהיה לך pep in your step. אם אתם צריכים תזכורת, אז רק נזכיר שהשתתפו בפסקול הזה דואה ליפה. דואה ליפה. האישה שאין לומר את שמה. כל קהל ביג'ומו. בדיוק, בילי אייליש גם הייתה שם עם לית גדול. ליזו, טיימי אימפלה, ניקי מינאז', אייס ספייס, והאמת שעוד מלא. נכון. ויצאו משם גם כמה לעיתים גדולים, נכון. ושלושה מתוך השירים מהאלבום מועמדים גם למצד שלנו, אגב. What Was I Made For, של בילי אייליש. דואה ליפה. דואה ליפה. נכון. Dance the Night. ומה השלישי? מה שאני שומעת כרגע. ניקי מינאז' ואייס ספייס. I'm a 10 so I pull in a can. אפרופו כן, ריין גוסלינג משחק אותו, שאנשים אומרים שהוא מאוד חתיך, בעיניי העיניים שלו קצת קרובות, אבל עדיין חתיך. גם העיניים שלי טיפה קרובות, אני מרגישה, אז כאילו... אז אולי יצאו לנו ילדים, זה לא טוב, זה לא טוב. אז אולי דווקא אל תעשו ילדים ביחד. בדיוק, אנחנו לא רוצים להשביח את גזע העיניים הקרובות, אף אחד לא רוצה בזה. הפוך, אנחנו רוצים להעלים את זה. נכון. ריין גוסלינג, שאינו זמר בכלל, על אף ששר גם בסרט לה לה לנד, אם את זוכרת, הוא עושה הרבה מיוזיקלס, הבחור. אז השיר הזה, I'm Just Ken, מתוך הסרט ברבי, הוא מצחיק, אבל הוא בסוף אחד הלעיתים הגדולים מהפסקול, אחרי כל ה... וואי, יש כל כך הרבה שאני לא יודעת אם אפשר להגיד את זה דפיניטיבי, אבל זה היה מועמד. השיר הזה מועמד לגרמיז גם. גרמי, כן. שזה וגם הופיע ברשימות של סיכומי שנה, של הרבה מגזינים, והשבוע, אגב, גם יצא לו איפי כזה עם גרסאות מיוחדות של גרסת קריסמס, גרסת דיסקו, גרסה אקוסטית. זה בדיוק מה שאמרת, שנאת המערב, והם עושים כסף מכל דבר. למקסם, למקסם, למקסם. בדיוק. ובמקום השלישי והכל כך ראוי. אחד שבי ממש נגע השנה, זה שאיבדנו את טינה טרנר, המלכה הענקית, הגדולה מהחיים, מהאנשים שסללו את הדרך לאומניות, לא רק שחורות, אלא נשים גדולות מהחיים, דיוות כאלה, כמו ביונסה למשל, שגם עשתה לה מחווה בטור ביום שהיא נפטרה. אז טינה טרנר, 83 היא הייתה. כן. בגבורות, פלוס. מלכת הרוקנרול שלנו, הלכה מסרטן המאי. ולכך אני אזכיר לכם גם, אם אתם מעל גיל 40, תעשו קולונוסקופיה באופן קבוע. תודה, חינם. אני היום ממש מכל הכיוונים אני מביאה לנו. מכל העולמות, תמיד, תמיד. אוקיי, במקום השני... הופה. יש לנו את... כן. שנייה. אז לא נעים להגיד, לפני שתמצאי פה את הקובץ הרלוונטי, אבל... לא, תעשי שוב, תעשי שוב. במקום השני. ובמקום השני... מזהים את הקולות. כן, אז זה לעוד חדשות מאנשים שהם חצי רגל בקבר. לא, הם, את יודעת, אנחנו שומעים ברקע את הביטלס, אז באמת חצי ים פה לא אימנו, וחצי ים כן איתנו.
ומדובר בשיר חדש לביטלס, כן? וככל הנראה גם האחרון שעומד להיות עם הטייטל הזה, שיר חדש לביטלס. איך קרה בכלל שבשנת 2023 קיבלנו שיר חדש של הביטלס? איך זה קרה? אז יש שלושה שירים של ג'ון לנון כתב והלחין בסוף ה-70s. לנון נפטר עוד בשנות ה-70. נרצח בתחילת שנות ה-70. ובשנת 94, יוקו אונו... עצרי. לנון נרצח ב-1980. באמת? לא ב-70? לנון נרצח... הנה, הוא כתב את זה... לא, לנון נרצח ב-1980. וואי, זה בושה בשבילי. כן. זה הדבר שאני אמורה הכי לדעת בעולם. גל שואה מתהפך בקברו. לנון נרצח ב... לא, ברור, אבל אני... נרצח ב-1980. סחרתי 70. דצמבר 1980. הם נפרדו ב-69, אז אין מצב שהוא מת ב-70. סליחה. בושה. כן? כן, כן. לא, רגע. טוב, ובמקום השני... מזהים את הקולות המוכרים והאהובים. שיר חדש של הביטלס, כן? בשנת 2023, וכנראה שזה גם הפעם האחרונה שנזכה להגיד שיר חדש של הביטלס, כי... אני בספק, תמיד מוצאים עוד איזה סליל קטן על חדר רצפת העריכה. אז אולי לא, לא יודעת. אז הסיפור של השיר הזה, זה שירים שלנון כתב בסוף שנות ה-70, ויוקו אונו מצא בזמנו. נגיד שירים בגלל שאת מתייחסת לזה, ל-Now and Then, ול-Free as a Bird, שזה אחד השירים... המושלמים שלהם, ו-Real Love, שזה נכון. השיר המושלם שלו. ואז יוקו ב-90s הביאה את ה... היא מצאה את זה, והביאה את זה לחברי הביטלס, ובאמת הם את Free the Bird ואת Real Love הם הוציאו ב-94, וזה שיר שהם לא כל כך הצליחו להתעסק איתו אז, כי כנראה שהוא היה, ההקלטה, האיכות סאונד הייתה לא מספיק טובה. זה לא הסאונד כולו, זה בעיקר גם הסאונד כולו, אבל הקול של ג'ון היה ממש ממש, אי אפשר היה להשתמש בו. ומה שקרה זה שבזכות הטכנולוגיה, ה-AI כמובן, הם הצליחו להשמיש את ההקלטה הזאת, ובגלל זה כך יצא שזכינו ב-2023 לשיר חדש של ביטלס. זה בעצם הייתה טרילוגיה בהתחלה, זה הייתה אמור להיות Free the Bird ו-Rilla ו... Now and Then, אבל Now and Then הם פשוט אמרו, טוב, אנחנו לא יכולים, לא ושמרו אותו לזמן שהכלים הטכנולוגיים יאפשרו זו. ובמעבר טבעי כמעט, אני חייבת, זה לא מקום זה, מה שנקרא honorable mention. כוכבית. כוכבית, שזה לא נכנס, אבל אני הייתי חייבת. קרדיה. מאוד... קרדיה קרס. מאוד השפעה מלנון. כן, מאוד. יש פה הרבה השפעות של רוק אנד רול. קרדי בי, וזה השיר המושלם בודק ילו, שמישהי פה יודעת בעל פה. אגב, אם תשקיע אותי במספיק אלכוהול, גם תראי את זה. אז, קרדי בי ובודק ילו, אנחנו הרי יודעים שקרדי בי זרקה, אני מתתי על זה, היא זרקה מיקרופון על מעריצה. Drop the mic, כמו שנקרא. Quite literally. אז כן, זרקה אותו בפרצוף של מעריצה בהופעה. שהגיע לה. סליחה, אנחנו לא בעד אלימות, אבל... זה לא בטוח שהגיע לה, בגלל שמסתבר שקרדי בי, המעריצה הטיזה עליה מים מהקהל, שזה רוד ברמות, לא עושים דברים כאלה, אבל יש סרטון שקרדי בי אומרת, חם לי, אז תשפחו עליי מים במהלך ההופעה. אוקיי, אז לא הגיע לה, סליחה, אבל יש כן עניין שדיברנו עליו לדעתי פה השנה של תופעה של קהל שזורק חפצים, זה קרה גם בארץ, על הזמרים, וזה... ממש לא לעניין. לא לעניין, אבל קרדי בי כמו קרדי בי, בסופו של דבר מההוד ובהוד זורקים כשמתעצבנים. את משפריצה עליי? תראי מה זה. בוא תראי, תשברו לך שתי שיניים, ובאמת טבעה אותה המעריצה, ואנחנו נדע בהמשך השנה, אני מניחה מה קורה עם התביעה הזו. זה הדבר הכי טוב שקרה לבחורה הזו, כן? כי היא הולכת לקבל כל כך הרבה כסף. בטח, הם יגיעו לפשרה. קרדי בי עכשיו לא תלך לבית משפט. בטח לא כיף, אבל הם יגיעו לפשרה בטוח, וקרדי בי תשלם לה איזה מיליון דולר, לא יודעת. בקיצור, המיקרופון... עסקה רואה. כן, המיקרופון הזה ישתלם לה. מיקרופון בראש, וכן.
הגענו למקום הראשון. תחשבו רגע על השנה שהייתה, ותגידו לנו מה הרגע הכי גדול במוזיקה הבינלאומית. יש אחד כזה. והוא קרה יחסית מוקדם בשנה. בתחילת השנה. בגלל זה אני לא זכרתי שזה קרה השנה. אנחנו מדברות על הופעת הסופרבול האיקונית. של... ריהנה. רירי שלנו. שהופיע שם עם הביטנונה, כפרה עליה, והכל שם היה באמת מאוד מאוד איקוני. כן. לא כי זה היה גדול מהחיים, להפך, כי זה היה כזה עצל כזה. כן, זהו, היא לא זזה. We stand a queen that doesn't move. אחר כך כזה ראיתי ביקורות שזה קצת מיזוגני להגיד, כי על בן לא היית אומרת שהוא לא זז, אז מה ממנה את מצפה לרקוד ולעשות לך פליק-פלקים באוויר? שהיא גם בחודש יחסית מתקדם, כאילו, עזבו את הבחורה. אני ביקרתי אותה. אני ביקרתי. אני חושבת שדיברנו על זה גם... שאמרת לו פעצלה כזאת? כן, בתחילת ה... אבל זה כן היה... אני ראיתי לפחות שני אנשים שהתחפשו לריאנה בסופרבול. כן. נכון? זה היה כן. כאילו... לא רק אנחנו, גם בהלווינים. עדן בן זקן התחפשה. עדן בן זקן. כן, נכון. כי נכון. גם הייתה בהיריון. נכון, עדן התחפשה. הנה, אז לפחות, היא אחת מה לפחות שניים שראיתי. נכון. ואחר כך, ריאנה באמת קצת חזרה לתודעה אחרי ההופעה הזאת. כן. היא בהיריון שני כבר מהראפר אייסאפ רוקי. היא הוציאה את ליפט מי אפ, או שזה היה שנה שעברה ליפט מי אפ. תגידי, אבל ההיריון הזה מהסופרבול הוא לא ההיריון השני? לא, זה הראשון. זה הראשון? זה הראשון, והיום... זה השני. זה השני. נוי מתקן ואומר שזה השני. כן, הוא השני. יש לי חברה, שאני אגיד לך למה אני עוקבת אחרי הריונות של ריאנה, כי יש לי חברה שנכנסה להריונות בדיוק עם ריאנה, גם הילד הראשון וגם הילד השני. אז איך היא תקרא לילד? היא כבר קרה. איך? החברה? כן. הראשון קרמי ולילדה לילי. מאוד מבאס, למה לא קולצ'ר וקטור או משהו נכון, כזה, נכון, כמו שקוראים בהוליווד. נכון, אני אנזוף בה. טוב, אז זה הפופ פייב שלנו, ועכשיו הקטגוריה הבאה במצד האלטרנטיבי שלנו... פופ-טוק, מסכמות שנה בינלאומית. סיבובי ההופעות של השנה. זו קטגוריה שכאילו כותבת את עצמה כמעט. כן. כן. מה סיבוב ההופעות ה... ה-ה-ה-ה, סיבוב ההופעות. It's me, היי, אני בלתי נסבלת. מושלמת בהכל. די. זה מצחיק שאחרי כל כך הרבה פרקים את עוד מנסה להחזיק את הפסאדה של אני לא אוהבת את טיילור סוויפט, בעוד כולנו עוקבים, רואים, יודעים ושומעים שאת למעשה עם העריצה. וגם השכנים שלי שמעו היום כשבישלתי. אחינועם בשלב היא הייתה חייבת להכניס את זה לפרק. פעם בשנה אני מבשלת, אני לא אגיד את זה קבל עם וידע. חכי, יש עוד שידור חי היום בערב שאני עושה, אז גם שם אני אגיד מספר פעמים. טוב, אז כמובן... אפשר עוד מילה אחת על הבישולים? כן. שאני שאלתי את אחינועם, מה זה הולך להיות קציצות? אז היא אמרה לי, זה כבר קציצות. כי הראתי לה תמונה, זה נראה... זה נראה כמו הדבר לפני שהופכים אותו. הם קצת התפרקו, טיפה. בסדר, גמור. בבטן יש חושך. אבל, טיילור סוויפט. טיילור סוויפט. ממרץ 23 עד דצמבר 24, שזה עוד שנה. כן. היא הולכת לעשות את הטור הזה, הבחורה... כי לא הספיק, לא גרפה מספיק כסף, עוד טיפה. אני לא אומרת שהיא עושה את זה בשביל הכסף, ברור שלא. לא, באמת ברור שלא, כי יש שלב שבו זה כבר לא משנה. אם הכנסת מיליארד, או הכנסת מיליארד נקודה שמונה. זה באמת, כאילו, איך זה משנה? ואני לא סתם אומרת מיליארד, כי את יודעת שזה סיבוב הופעות הכי מצליח, הכי מרוויח בהיסטוריה. זהו, היא שברה שיא. הוא עוד בתחילתו, או באמצעו, או אפילו לא בסופו. היא כבר שברה שיא גינס. שיא גינס. עוד טור ענק שהיה השנה, שזה די מדהים שקיבלנו את שני הטורים האלה ביחד. נכון. זה שני טורים לדיראון עולם. ביונסה. היא עשתה טור קצת יותר קצר, מאי עד אוקטובר, 56 הופעות, שזה המון, אבל טיילור, תדעת. טיילור עשתה עוד תעשה 151 הופעות, זאת אומרת שביונסה עשתה משהו כמו שליש מההופעות שטיילור תעשה. כן, כן, כן. והטור של ביונסה, אם אתם רוצים לשמוע הכל עליו, הפרק הקודם שלנו מתעסק בזה בהרחבה. אני אוהבת הפרק הקודם. כן. כן, הוא חמוד, שמעתי אותו, אמרתי, סבבה, אוקיי. אני, אוקיי. אני דווקא אמרת לי דברים אחרים תוך כדי הזנה. לא, כי אני אמרתי, וואי, אני בלתי מסבלת, אני מדברת יותר מדי, ואז פשוט הבנתי ש... מה לעשות? זה הבן אדם, ואז השתחררתי. אז ביונסה, השני הכי מרוויח של אישה בהיסטוריה. אחרי טיילור סוויפט, כן. אחרי טיילור סוויפט. רובוטים, כוריאוגרפיה, הבת של הבלו אייבי, שאנחנו עוד נגיע לזה, נדבר על בלו אייבי. רוקדת שם, החמודה הזאת, מטר 90 של ג'ירפה בת 11. כן, ילדה בת 11 שנראית יותר. נראית בגיל שלי. ובכל אופן, כן, כמו שאחינה אמרה, בפרק הקודם דיברנו, בגלל שבעצם יצא סרט שמתעד את הסיבוב הופעות הזה, והוא מוקרן בישראל, אז
מי שלא הצליח להגיע יכול פשוט לראות אותו בקולנוע. ושימי לב, הפרט הכי מעניין זה שביונסה החליפה יותר מ-140 לוקים במהלך כל הסיבובים. כלומר, היא לא הייתה לובשת, היו פעמים שהיא לבשה את אותה תלבושת במקומות כן. מסוימים, אבל כל עיר היא הפתיעה. מעניין, זה מגניב. מגניב מאוד. כן. ועיצבו לה את הבגדים, או-הו-הו-הו. כן. גם אלון לבנה נכון, עיצב לרקדניות נכון. שלה. לא לה. למרות שהיא פעם לבשה אלון לבנה. נכון. כן. כולן לבשו אלון לבנה. טוב, אז טור נוסף, שגם נגענו בו במשפט. Farewell, Yellow Brick Road, שזה שם מרגש דמעות. וואו. סרלטון ג'ון. כן. הוא טוען שזה סיבוב ההופעות האחרון שלו, הסיבוב הזה. תראו, גם סיבוב שנמשך 5 שנים. תקשיבי, 330 הופעים, הבן אדם הזה עשה, והוא לא בן 21. כן, הוא עבר לעבוד בלהופיע. כן, הרי, כן. הוא הרוויח כמעט... איך אנחנו קודם מדברות על הכסף? קיץ' מי. כן. כי אנחנו מקנות. 940 מיליארד דולר הוא עשה, וזו הייתה, זה היה הטור הרווחי אי פעם. 940 מיליארד? מיליון. מיליון, מיליון. 940 מיליון דולר, וזהו, זה היה נראה לי, אמרתי מיליארד? וואו, לא 940 מיליארד. כנראה ממש עשיר עכשיו. 940 מיליון, ו... כן, 6 מיליון אנשים. מספר שמהדהד לא טוב, אבל 6 מיליון אנשים ראו אותו בסיבוב הופעות הזה. וטיילור עקפה אותו, שברה את השיא שלו, שזה מבאס אותי אישית קצת. סליחה. לא, אישה צעירה. לא, כל הכבוד לה, אבל אלטון ג'ון. ואחרונה חביבה. זה לא כל כך טור, זה מה שנקרא רזידנסי. בלס וגאס, כן. נכון. את רוצה להסביר מה זה? זה זמר שמופיע מדי, לא יודעת אם מדי ערב, אבל שמופיע באופן קבוע בלס וגאס. סלין דיון עשתה את זה הרבה שנים, בריטני ספירס עשתה את זה הרבה. למען האמת, אחרי שבריטני עשתה את זה, אז זה פתח את השאר לאומנים, בדיוק, גם לאיליסטים וגם לאנשים שהם עדיין בשיא הקריירה שלהם, כי בעבר זה היה נחשב כמו איזה בית קברות, ללכת לנוח לך. אלביס עשה את זה בתקופה שפלה של הקריירה. בדיוק. זה דרך כאילו קלה להרוויח כסף, בלי יותר מדי להסתובב בעולם. אבל... זה לא בדיוק טור, כי אתה לא טורינג, אתה פשוט נכון. מופיע על אותה במה כל ערב. אנשים טורינג אחריך. זה קצת אוד-פאשנד. נכון. זה מגניב, כן. כאילו. לא, אנשים באים מכל העולם, לעולם הזה שבו... ותראי, היה לזה יתרון לזה שהיא הייתה באותו מקום, כי באמת ההופעה הייתה מאוד מפוארת מבחינת הפירוטכניקה. נכון, היה אש בפיירת דרי. את חשבת שזה קצת... תשמעי, אני חושבת שההופעה של אדל, כפרה עליה, היא קצת פורח, כאילו, אבל בקטע הכי טוב בעולם. כן, אני השתמשתי במילה פורח באחד הפרקים, ובעלי אמר לי שזה לא מובן. פורח זה פרחי בסלנג הומואי. פורח זה פרחי בקטע חמוד, כי פרחה כבר יצא מהחוק, אז אומרים פורח היום, ואז עוקפים את זה. כמו להדליק... שעון שבת, שעון שבת, בדיוק. אז כן, אז קצת, יש שם משהו פורחי, אבל זה כל הקטע, שזה כזה בלס וגאס, והיא לובשת גאונס כאלה, ותסרוקות של מלכת האנגליה, והיא מטיילת בקהל. אבל אדל היא קצת כזאת. כאילו, המוזיקה שלה אולי לא כזאת, אבל אדל יש בתמונת אבל את יודע, בעיני. את ראית את אדל מתראיינת או מדברת, או עושה קרפול קריוקי? אני לא מבינה מילה ממה שהיא אומרת. היא הבן אדם הכי מגניב בעולם, כן, אבל... כן, כן, לא, יש לה מבטא בריטי מאוד מאוד כבד. כן, אבל היא אחת מהשכונה מרגיש לך. זה בדיוק מה שבאתי לומר, כמו שאמרת את קרדי בי, באתי להגיד... זה הפוך מכל הפאר של הרזידנסי, הפוך הזה. לא בדיוק, כי הרבה פעמים... לא, זה מתחבר לי, זה צד שני של אותו מטבע. את אומרת, כאילו פייטים דווקא... בואי נגיד, היא לא איזה בחורה, כן, היפסטרית מי, לא יודעת מה, מניו יורק, שלא הייתה הולכת על דבר כזה מפונפן. היא בחורה מהשכונה שכן. שכאילו, כשהיא חוגגת בגדול, את חוגגת בגדול. הייתי ממש שמחה ללכת להופעה הזאת. הייתי ממש... בשורה התחתונה, את רוצה... כאילו, פורח בקטע טוב. את רוצה לראות ענן של קונפטי ורוד נופל על הראש. ואש, ובגשם על הבמה. ואש, כן, בטח, למה לא? זה כיף. עוד כמה שלא ציינו, The Weeknd גם סייר, בקושי שמענו על זה. כן. כי הוא פשוט, כל השלוש נשים הענקיות האלה פשוט... הוא היה תקוע קצת מאחורי עננת הקונפטי שלהן. סיזה, דוג'ה קט, המלכה, ו... בלר. בלר. שזה, אנחנו מכירות לא מעט אנשים שנסו לראות אותם בלונדון. נכון. בלונדון זה היה? כן, כן, כן. באנגליה, בלונדון. כן, ביוני היה פה, הייתה פה ממש רכבת אווירית מגלגלת ישירות ללונדון. נשארנו פה לשדר אני ועוד מישהו בערך. שמרנו כזה על האור דלוק בזמן שכולם היו בלונדון, אז זה ממש מופע שקרה, וכל חובבי הרוק, 90s, נוסטלגיה, מאוד נהנו בו. אוי, איזה קטגוריה עכשיו. פופ-טוק, מסכמות שנה בינלאומית. הסקנדלים של השנה. יש רק מקום ראשון אחד. אז
אריאנה גרנדה. יש אמת בפרסום. יש אמת בפרסום. מילות השיר ממשיכות, כן. ממשיכות להוכיח את עצמן. השיר הזה בא באוכריה בדיעבד, כי אז יצא לה שם השנה של מפרקת משפחות. כן. תראי, אבל יודעת, חשבתי על זה קודם, לא סתם היא כתבה את השיר הזה, או אני לא יודעת, היא כתבה את המילים, אבל התחברה אליו, בואי נגיד, כי כן, כי יש בזה אמת. כאילו, זה מה שבחורה כנראה עושה באופן סיטונאי, אומרת לאנשים, תפרד מחברה שלך, כי אני משועממת, ובוא תהיה איתי. היא הפרידה ממש מלא זוגות, וזה קרה גם השנה. מה זה מלא זוגות? מי הפרידה? אני נגד, אני חושבת שזה מיזוגני כל הלאום הזה. רגע, נתן רקע, נגיד לאנשים מה קרה, מי שלא יודע. אריאנה הייתה נשואה. נישואים הוליוודיים של דקה וחצי. שנתיים. שנתיים. מתגרש, האמת שזה הרבה. כן, זה לא מעט. אוקיי, קים קרדשיין שרדה 72 יום. טוב, תשרדי את עם עם הבעלה הראשון. הראשון, כאן היא הייתה נשואה לו כמה שנים טובות. נכון. והתגרשו אחרי שנתיים, היא ודלטון גומז, לא מעניין. כן. ואחר כך, ממש כמה ימים אחר כך. כמה ימים אחר כך פורסם שהיא בזוגיות עם הכוכב משנה שלה בסרט וויקד, שהם עובדים עליו עכשיו. הוא יהיה בשני חלקים, מסתבר, לייב אקשן כזה. אז היא משחקת שם את הפייה הטובה, כמובן, כי היא כזאת. תשמעי אותה מדברת עם היא בעיקר מאוד פטית. היא מדברת ככה, יאללה, סתמי, איזה חוזה אחת. לא, ומה שאני אמרתי הוא מיזוגני. לא, זה לא קשור למין שלה, זה קשור לזה שהיא בלתי. נביא לך אחת. דווקא זה הפוך, זה להשוות, זה להגיד, לא אכפת לי אם את בן או בת, אני שונאת את האדם שאת. סתם, אבל אני מתה על המוזיקאית שהיא. אני מאוד אוהבת השירים שלה. בקיצור, אריאנה התחילה לצאת עם הג'ינג'י, האנשים קראו לו שמות מאוד לא יפים, כמו קאור, אני חושבת שהוא חמוד. חמוד, הוא פשוט לא סופרסטאר, כאילו סתם נראה כמו בן אדם ברחוב, וזה מתוק. נכון, ואגב, וגם היא נראית כמו אישה ברחוב. שניהם בעיקר מאוד לפני הניתוחים אולי. עם שני קילו תוספות שיער, היא לא נראית, אבל אם את רואה אותה כבן אדם, הם שניהם קודם כל נראה לי 1.60 מטר. כל אחד מהם. היא פחות, היא 52 אפילו. היא במבה. כן. במבה נוגעת, אבל כי היא חומה. נו, תמשיכי לספר מה קרה. וואי, גם על זה כעסו עליה פעם, שהיא צובעת את עצמה בחום. כן. היא הייתה עושה ספרי טן, כאילו מטורף, והיא הייתה נראית שחורה. וממש כעסו עליה על זה. בקיצור, השמועה הייתה שהוא נפרד מאשתו, אית'ן הזה. בשבילה. וגם אשתו, מי נשרה את זה, כתבה כזה, סוג של נשרה את זה בעקיפין כזה, באיזו הצהרה. והיה להם ילד, לא ולאשתו קטן. הם חגיגו יחד את יום הולדת של אריאנה גרנדה, אוקיי, בסוף יוני, כששימי לב, במאי הוא עוד פרסם פוסט עם אשתו על זה שהם בזוגיות מאושרת. זאת אומרת, עברו כמה שבועות בין הרגע שבו הוא אומר על אשתו איזה מדהימה את, לבין הרגע שבו הוא כבר חוגג עם הבת זוג החדשה שלו, שהיא אריאנה גרנדה. ואת אמרת שיש פה רצף של אירועים. אז תספרי לנו על זה. אז נגיד, את זוכרת מי זו נאיה ריברה? מגלי, כן. מגלי, זאת שהיה לה סוף מאוד מאוד טרגי, היא טבעה, כאילו נעלמה בלב ים. בקיצור, היא הייתה עם ביג שון, הראפר, והיא אומרת בספר שלה שנכנסתי וראיתי את ביג שון עם מישהי שהשם שלה מתחרז עם מריאנה שמנדה. זה יכולה להיות. יאללה, סיפור ראשון, תמשיכי, יש עוד סיפור. את רוצה? אני אתן לך קצת מהג'וס, כאילו, שלא תהיה לבדה, כאילו, שלא תרגישי. לא, לך על זה. אוקיי, אז יש מישהי שקוראים לה קאסי. אני לא מתעסקת בדברים האלה. זה צהוב לי מדי. קיצר, הקאסי הזאת היא האקסיט של פיט דיווידסון, שגם הוא כידוע, הרוס של אריאנה לשעבר. אחר כך הלך לקים. בכלל, הפיט דיווידסון הזה, he gets around, בקיצור. גם הקאסי הזאת טענה שהוא נפרד ממנה בוואטסאפ. בוואטסאפ אוקיי. בגלל אריאנה. ופשוט היא גילתה בדרך האינסטגרם על זה שהוא עם אריאנה. כן. קיצר זה כאילו פעם שלישית, אבל שוב, אנחנו לא יודעים כלום. וזה שנאיה ריברה כתבה בספר שלה, היא רוצה בסופו של דבר שידעו מי, כי אף אחד לא ידע מי כל כך עד וגם אבל הגרוש עכשיו של אריאנה, אוקיי? כן. דלטון גומז הזה, וואי, אנחנו ממש מתעסקות בזה הרבה, אבל בזאת נסיים. אז האקסיט שלו, אלתה סטורי שהיא כתבה בו, כשאת רואה את האקס שלכם, הבחורה שהוא אמר לך, לא לדאוג לגביה. מי לא מכירה? עכשיו, באמת, אנחנו בעוד סקנדל. סדרה שהיא סקנדל. את ראית אותה? The Idol של The Weeknd? אני ראיתי פרק אחד, ואמרתי שאני לא, לא, אני לא רוצה להמשיך. לא רוצה לבזבז את הזמן שלך על זה? ממלא מלא, כאילו זה הכי, אני צריכה לראות את זה אפילו, את יודעת, למחקר, זו עבודה שלי. ועד כדי כך לא יכולתי לראות את זה, שאמרתי, אפילו אני לא אראה את זה.
יש שם נגיד, לא יודעת, זה כאילו מנסה... כל מה שאמרו על זה נכון, כאילו שזה מנסה... כן, רק נגיד שזאת סדרה שדה וויקנד בעצמו משחק בה, והכוכבת היא לילי רוז דפ, הבת של ג'וני דפ ווונסה פרדי. נכון. וזה כאילו מנסה לשפוך אור, גם טרוי סיוון שם. נכון, חיים שלי. מנסה לשפוך אור על תעשיית המוזיקה, על האחורי הקלעים של תעשיית המוזיקה, אבל בעצם זה יצא מאוד כזה אלים ורעיל. פשוט נורא נורא מנסה. ודה וויקנד עצמו כתב את זה. ביחד עם סם לוינסון, שהוא ה... לוינטון. לא, זה לוינסון. אה. לוינסון בוודאות. סם לוינסון הוא ביים, הוא אחד היוצרים של אופוריה. כן. אז הכל היה במין אווירת כזה אופוריה, אבל זה פשוט היה מאפן, כאילו, רק העטיפה. יותר מדי, כזה. כאילו הדיאלוגים כתבו אותם כאילו ב-AI כזה, mm-hmm. What do you want to tell? I want to tell you that. Mm-hmm. כזה, הכל דרמטי וכזה, סמים, אלכוהול, נשים, סקס. כן. לא יודעת, זה פשוט... זאת הייתה סדרה מאוד מצופה, ושלא קיימה, לכן זה תחת סקנדל. נכון. לא, יש עוד סיבה שזה תחת כן, סקנדל. כן, נאמר ש... כן, שגם האווירה על הסט הייתה, כן, נכון. בעייתית משהו, לא רק מה שיצא החוצה בסוף. כן, כן, כן. היה תחקיר של רולינג סטון, שחשף כל מיני דברים, שהיה שם באמת אווירה קשה, ובעיות תקציב, ושכתובים עד הרגע האחרון, כי כאמור מי שכתב את התסריט הוא מוזיקאי, לא אמור לגעת בדברים האלה, אלא אם כן אתה צ'יילדיש גמבינו דונלד גלובר, שהוא יכול לעשות הכל, כולל לטוס לארץ ולהתחתן עם מי. אז סם לוינסון הכניס מלא מלא קטעים פורנוגרפיים, כזה, לא זה עמוק אחי, זה כן, זה ככה. וגם היה איזה עניין שלפני שסם נכנס לתפקיד, אז הייתה במאית אחרת שעבדה במקומו, וממש עשו 80% מהסדרה, ואז היא פתאום עזבה. ואומרים שפשוט העיפו אותה. כי זה היה, היא הכניסה שם יותר מדי אווירה נשית, והם לא רצו להשאיר את זה, להשאיר את זה כנראה מאוד גברי. ונשאר גברי, וחרה, כאילו. אז זה סקנדל אחד. עכשיו. בריטני ספירס. למה? כן, סקנדל, כן. היא הוציאה ספר, ספר זיכרונות. The Woman in Me, האישה שבתוכי. היא יצאה ממש לא מזמן, בסוף אוקטובר. והיא חושפת שם כמה דברים שהמעריצים לא ידעו. כמו למשל, זה האמת הכי יוג' מתוך הגילויים שבספר, שאין שם הרבה. בוא נגיד מי שמכיר ועוקב כל השנים אחרי בריטני ספירס, זה לא הרעיש את עולמו, אבל כן, יש שם גם כמה גילויים. למשל, שהיא הייתה בהיריון מג'סטין טימברלייק, והוא קפה עליה הפלה. היא רצתה להביא את הילד. כמובן שזה חתיכת, זה טלטל את עולם הפופ. ברור. וג'סטין טימברלייק, אגב, הוא כבר מבוטל, חצי מבוטל. כן, לגמרי. שדעת למה? מהרבה סיבות. קודם כל, בגלל ג'אנט ג'קסון. ניפלגייט. כן. ניפלגייט. נאמר למי שלא יודע, ווטרגייט זה מה שקרה לנשיא ארצות הברית ניקסון, וניפלגייט זה אחר כך שימוש מעניין בשם, ומשתמשים בו לו עוד הרבה דברים, שג'סטין טימברלייק הוריד לג'ני ג'קסון בשידור חי את ה... כן, בזמן הסופרבול, אבל הוריד לה איזה מין חתיכה מהבגד, מה שכביכול חשף אותה, אבל בעצם היה לה כוכב שהסתיר את העבר המוצנע, אז מה שגרם לאנשים לחשוב שזה בכלל אקט מבוים, שהיא ידעה מזה. ביטול בלתי הגיוני. של ג'סטין. את לא שלמה עם הביטול שלו. בכלל לא. תראי, אני לא שלמה עם 90% מהביטולים. נכון, זה כבר נכון, דיברנו. כל ההקעה שלו על חטא, של ג'סטין טימברלייק, על דברים שהוא עשה, גם על איך שהוא התנהג כלפי בריטני אחרי שהם נפרדו, הוא היה שם מאוד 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 התנהג בצורה בכלל לא מגניבה. איך אנחנו יודעים את זה, אבל שזה באמת קרה? את מה? שככה הוא התנהג לבריטני. לא, דברים שהוא אמר ברעיונות, אחרי שהם נפרדו, נגיד, התעסקו באובססיביות, בבטולין של בריטני שהיא הצהירה. היא הרי באה משפחה מאוד נוצרית אדוקה, והיא הצהירה שהיא תשמור את עצמה לחתונה, מה שבפועל לא קרה. היא גם בעצמה אומרת שכבר בגיל 14, היא אומרת את זה בספר, בין היתר בגיל 14 כבר ישנה, וקיימה יחסי מין, אבל כן הייתה שם תדמית שמאוד רצו לטפח האנשים סביבה, שבאמת אני אומרת, היא מגיעה ממשפחה מאוד דתית. ואז אחרי שהם נפרדו, העיתונאים בלי בושה, זה המקומות שבהם את אומרת, וואי, היה צריך שם מיטו, שאלו אותו, אז שכבת עם בריטני ספירס? ממש מראיין מול כל ארצות הברית, שאל ג'סטין טימברלייק, נו, שכבת, כאילו, עשית את זה עם בריטני ספירס? הוא השתמש במילה מאוד מגילה, ואז ג'סטין אומר לו, yes, yes, I did.
כאילו, מה אתה בכלל, מה אתה פותח על האקסיט שלך, מה אתה משחיר אותה מול ארצות הברית, הוא התנהג בצורה מאוד לא מגניבה כמה פעמים. כן, ואז אבל זה היה, בכל אופן, זה עבר תחת הרדאר, כי זה היה, זה היה נורא רגיל. את יודעת שלמשל, אני פתאום נזכרתי שברעיון של בריטני ספירס, כשהייתה ממש נערה, גם היה עיסוק אובססיבי בחזה שלה, אם היא עשתה הגדלה, לא עשתה הגדלה, בעודה בת 17-18, והיה פעם איזה מראיין שאשכרה שאל אותה, אז בואי נדבר על הפיל שבחדר, עשית הגדלת חזה. אני זוכרת את זה. כן. היא ענתה כל כך, הייתה כל כך מסכנה. הייתה בת 17-18, זה פשוט מטורף להבין שעברנו את זה, את כל הדברים האלה, שהחיינו בעולם הזה. כן, אז היא גם, קודם כל היא מגלה בספר הזה על הפלה שהיא נאלצה לעבור, מה שמן הסתם חושף ומאשרר את זה שהם שכבו, כן? ככה זה עובד? כן. כן, אז תסבירי לי אחרי שנסיים. היא לא הייתה בתולה. וגם היא אומרת שהוא זרק אותה ב-SMS, בזמן שהיא צילמה את הקליפ של Overprotected, ואחד מהקטעי ריקוד שם, וגם אנחנו מגלים בספר, היא רקדה רגע אחרי שירתה שהוא נפרד ממנה. כן, מי שומע, כן, כן. ו, אחרון. תקשיבי טוב לשיר הזה של אוליבר רודריגו. זה דז'ה-וו, זה שיר שיצא מהאלבום הקודם שלה, כלומר, זה לא השנה, אבל זה היקה גלים השנה. תקשיבי עכשיו לקרול סאמר, שזה השיר שטענו השנה שאוליביה גנבה מטיילור סוויפט, כלומר שהשירים האלה מאוד דומים. זה נשמע לך דומה? באופן קלוש. לא, יש שם, יש שם אולי משהו. לא יותר דומה משני שירי פופ אחרים שמשתמשים באותם ארבעה אקורדים. אבל מה העניין בעצם שהם התחילו מאוד בטוב, אוליביה וטיילור. כן, כאילו, סיפרת לי שאוליביה הייתה ממש מעריצה של טיילור סוויפט. אוליביה הייתה ממש מעריצה של טיילור סוויפט. והיא דיברה על זה המון. שהיא סוויפטית, ושהיא הולכת להופעות שלה, ושהיא מתה עליה. אז כאילו זה בעצם סקנדל, כי הם התחילו כחברות לתעשייה בכל אופן, וזה הגיע למצב שטיילור, היא מה שהיא תתבע אותה, אם היא לא תקבל קרדיט בדז'ה-וו. נכון. ואכן היא קיבלה בסוף. ואחר כך התחילו כל מיני ספקולציות, שנגיד השיר ומפייר של אוליביה רודריגו, הוא בכלל על טיילור סוויפט, בלאד סאקר, פיים, טוב, פיים פאקר, זה לא רלו, סתם אנשים מלבישים על זה דברים, זה לא באמת, אבל הם לא חברות. כאילו, נהיה שם ביף, מה שנקרא. הן לא חברות, זה בטוח, אין תמונות שלהם ביחד, אין זה, נהיה שם ביף, וזה לא היה הדבר היחיד, עוד שיר של אוליביה שהשימו שהיא גנבה, וזה באמת, זה באמת דומה. זה אוליביה, one step forward, three steps back. Called you on the phone today just to ask you how you are. וזו עכשיו טיילור. There's glitter on the floor after the party. טוב, כאילו יש דמיון. מה זה יש דמיון? זה אותם, זאת הדבר. טוב, כשאת גדלה כנראה על אומנית אחת, אז מאיפה עוד תשאבי השראה? אז התחילה ממש מלחמונת כזו בין מעריצי טיילור ומעריצי אוליביה, שהם גם לפעמים אותו חופפים. דבר, חופפים, כי זה אותו, זה אותו קהל, זה אותו קהל יעד. כן. כן, אז אני טימו אוליביה all the way. כאילו, את לא יכולה לדבר כל היום על להעצים נשים, להעצים נשים, להעצים נשים, ואז באה בחורה צעירה, מוכשרת, מעריצה אותך, מפרגנת לך תחת כל עץ רענן. באמת, אוליביה לא הפסיקה לדבר על טיילור, ואת כאילו עושה מוב כזה. מה זה ייתן לך? מה זה ייתן לך? כי הרי כסף זה לא על כסף. בדיוק זה, קרדיט. אבל זה אפילו לא כזה דומה. כאילו, זה לא דומה בכלל. אני מניחה שטיילור סוויפט לא עשתה את זה בעודה יושבת בנעלי בית, ואני מניחה שיש עורכי דין ואנשים, את יודעת שיש אנשים שעובדים. היא הייתה יכולה למנוע את זה, היה הרבה רעש סביב זה. אם היא לא הייתה רוצה שזה יקרה, זה לא היה קורה. אז אולי היו עוד דברים אחורה כלים. את יודעת שיש אנשים, לחברות הקליטים הגדולות, אנשים שעובדים כל הזמן בלזהות שירים שאולי דומים וטובים. הרי ככה טוי של נטע ברזילי. תבעו אותם, את יודעת מי? Seven Nation Army. כן. כן. הרי זה מופרך. אבל הם זיהו, מספיק שהאלגוריתם שלהם זיהה איזה דמיון, והם מצאו הזדמנות לעשות. נגיד, ג'ק ווייט, צריך לאשר עכשיו השתתפות של טוי בפרסומת, אם רוצים ג'ק ווייט מהווייט סטרייפס. זה מושלם. כן, אם רוצים נגיד לקחת את זה לפרסומת של סוברו, ג'ק ווייט צריך לאשר, כי הוא בקרדיטים. לא רק מדלי וסתיו בגר, גם ג'ק ווייט. עכשיו. פופ-טוק. מסכמות שנה בינלאומית. פריצת השנה. טוב, יש לנו כמה מועמדות לקטגוריה. האחרונה שנציג היא אחת מאוד מעניינת, one to watch, מה שנקרא, אבל אחת מפריצות השנה של השנה.
הגיגו, שחשפנו אותה גם פה בפודקאסט, דיברנו עליה. היא די-ג'יית בכלל, ובדרך כלל די-ג'יים גם לא שרים בשירים של עצמם. היא שרה גם פה. השיר הזה נהיה לה התענק. אחר כך היא גם הוציאה שיר עם לני קרביץ, כן? לני קרביץ, כאילו. לא, היא חזק בניינטיז. חזק בניינטיז. ככה זה נשמע גם מהשיר הזה, שאני אוהבת אותו מאוד. עכשיו שתיים ענקיות שפרצו השנה בעיניי ענקיות. זו פינק פנטרס, שלה אני מרשה לשיר בקול מתוק, כי זה חלק מהז'אנר ההייפר פופי, שזה כמעט נשמע כמו אנימה, שזה קוואי, נשמע כמו קוואי. מכונה. קוואי, בדיוק. זה חלק מהדבר, מהעניין. קוואי זה חמוד. ביפנית, כן. אז זה בויז הלייר. אם מישהו יודע למה היא אומרת ליאו, שיגיד לי, היא שרה בויז הליאו, וזה אמור להיות בויז הלייר, אז מעניין, אולי יש פה איזה משהו שאני פספסת, כי אני זקנה מדי. אולי. ובתוך השיר הזה ממש, התחלנו לשמוע, אני אשמיע שוב. זו אייס ספייס, אולי אחד השם מתוך ההיפ-הופ שיצא השנה. אייס ספייס עם ה... נראית כמו ליצן של מקדונלדס. רק אני אגיד, זה לא נשמע ברור כשאת אומרת, זה אייס? ספייס. זה לא איי. איי ספייס. יש לה שיער כתום, מטולטל, כזה מין מיני אפרו כזה כתום. משהו מאוד מאוד מוזר למראה. כמו נודלס כזה שמנה חמאס. אבל זה גאוני, כי ככה זוכרים אותה. או, זה מוביל אותנו לזמרת הבאה. הלא זכירה, לטענתך. לפריצה הגדולה ולטענת אחינועם, למרות כל הלעיתים המטורפים שיש לה, היא עדיין בחורה שלא תיזכר, לפחות בטווח הקרוב היא לא... נכון? אם יש לכם טיק טוק, או אם יש לכם ילדים שיש להם טיק טוק, אתם ודאי מזהים את השיר הזה, קוראים לו גרידי. ובאמת, לאומנית הזאת יש את השם הכי נעים ויפה שאי פעם שמעת. או שלא. טייט. כן, טייט. מקריי. מקריי. טייט מקריי, זה נשמע כמו גירוד כלשהו באזור אינטימי. לא יודעת, לא, זה שם בסדר, זה לא שם, לא נכון. תקראי ככה לבת שלך. טייט. אחינועם, נרי וטייט. אני לא חושבת שזה שם שימנע ממנה להפוך לכוכבת. מה שאת טוענת זה שהמראה שלה, ובעיקר השיער שלה, זה משהו שהוא מאוד מאוד לא זכיר. ואכן אני גיגלתי, והיא נראית כמו מישהי שכזה שירתה בגלת. בדיוק. היא נראית כאילו, אני והיא נלך ברחוב, יגידו שתי בנות. ואם אני אצטרך להאמר מי ביניכם הכוכבת, אולי אני אבחר בך. וואי, חיים שלי. תודה. אני עוד שיר שלה. אז רק היא גם קצת בריטני, אבל בגרוע. היא רק נגיד שהיא קנדית, היא בת 20, היא התחילה כבר בשנת 2020, אז זה כבר מגיל 17. כבר אז היה לה להיט ענק, שיש לו 1.2 מיליארד הסטרמות בספוטיפיי. כן, זה You Broke Me, מה שאנחנו שומעות עכשיו, You Broke Me First. כן, זה השיר הזה. והיא הייתה המוזיקאית הכי צעירה אי פעם ברשימת ה-30 מתחת ל-30 של פורבס. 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 פורבס, כן. אלוהים. פורבס, כן, זה מטורף. והיא התחילה בכלל בתור רקדנית, כן? היא הייתה בתוכנית ריקודים כזה בריאליטי. זה מצחיק להגיד על מישהי בת 20, היא התחילה בתור, כאילו זוכרים פעם כשטייט מקריי הייתה רקדנית? טייט ספיקה. טייט מקריי, אז תזכרו את השם, כי היא פה, כנראה פה כדי להישאר. אני מקווה שמישהו כאילו יגיד לה מותק תעשי, אבל תסרוק את זכירה, כי יש את נוי הכיר לנו את התיאוריה הזאת, שנקראת תיאוריית התסרוקת, כאילו כוכבות פופ, הן צריכות תסרוק את סופר זכירה בימים אלה בעיקר, כדי להיזכר. למשל, אי ספייס. למשל, מי עוד? ריאנה. אריאנה, סליחה, אריאנה, אימא. אריאנה, אריאנה, אימא תוספות שיער. ריאנה היה לה תקופות שלה. ריאנה הייתה בעיקר משנה הרבה, היה לה פעם קצר כזה, נורא שפיצי כזה, הייתה בעיקר משנה הרבה פעמים. בילי איילי שמשנה את הצבע של השיער, זה חלק מהקטע שלה. אבל את לא חושבת שזה חמוד שמישהו יכול להצליח ולראות כמו בת השכן? לא. אני אוהבת את הקטע הפופי. אני נסיכת פופ, אני אוהבת שהן נותנות לי שואו. כן. גם ביונסי. טוב, את אמרת שאת רוצה להיות בהופעה של אדל עם אש ומים. נכון, בפורח אני רוצה להיות. עכשיו כמה, ככה בקצרה נעבור על עוד כמה פריצות. ריי. אסקפיזם. וטיילה עם ווטר. שזה יפה. Make me
יצא לה גם רמיקס עם טרוויס סקוט. שיר שני הגדול מאוד בטיק טוק, מהמם. והפריצה האישית שלי... יפה, אני יכולה, אני יכולה, יש לי ויסל טונס. יש לי, אריאנה תיזהרי וגם הלי תיזהרי. זו הלי, הלי ביילי, ששיחקה את בת הים הקטנה בלייב אקשן של דיסני שיצא לא מזמן, גם לא לאחרונה, אבל לא מזמן. וזה שיר הסולו הראשון שלה אחרי שיצא השיר הזה, וכולם כבר, כאילו, היא ניתה ממש מפורסמת בזכות דיסני, והוציא את השיר הזה סולו, שזה שיר אמיץ להוציא כשיר ראשון, לדעתי, כי זה לא איזה שיר פופ, קליל, טייק את מקרי, זה איזה שיר שהוא נכון, קצת יש לו יותר... בולט, אני מחבבת את השיר הזה, וגם מעריכה את זה, כאילו, נכון, זה לא... העלייה הזאת כל כך גבוה, יש בזה משהו צורם. את כן? אני, אבל, היא אבל... עושה את זה כל כך יפה. נכון, לא, אני אומרת, אבל זה לא מחליק בגרון. זה למה אני מעריכה את זה, כי היא הייתה יכולה לעשות שיר פופ, כמו שכולן עושות, וזה היה מכניס לה מלא כסף וצפיות וזה, והיא החליטה ללכת עם הלב, היא הרי מוזיקאית בדם, לא כמו הרבה כוכבות פופ, בדם, בדם, לא כמו הרבה כוכבות פופ שכזה, את מרגישה שהן רק בובה וכותבים להם הכל, היא התחילה עם אחותה, קראו להם הלי וביילי, הלי וקלואי איקס הלי. כן. כזה. וביונסה גילתה אותם, דיברנו על זה גם בפודקאסט, והם נסו, הם עושים, עושות מוזיקה כל כך מיוחדת, כל כך מגניבה. היא לא נסיכת פופ, וזה מהמם. והיא כנראה בהיריון גם. כך אומרות השמועות. ועכשיו, קטגוריה חדשה. פופ-טוק. מסכמות שנה בינלאומית. הילדים של השנה. הילדים של השנה. הילדים של הילדים השנה. הילדים של, יותר נכון, הילדים של השנה. נכון, הילדים של השנה. נפו בייביז, גם היה דיבור ממש יפה השנה, זה כאילו המונח הזה קיבל... נפו זה קיצור של נפוטיזם, נפוטיזם זה כשיש לך קשרים, כי יש לך, אתה מקושר לאנשים הנכונים, אתה נולדת לאנשים הנכונים. למשל, היילי ביבר, שהיא בכלל נולדה בולדווין, והיא בת למשפחת בולדווין, אלק בולדווין, והם משפחה מאוד עשירה ומאוד מעורה ומהורה. מקושרת, מקושרת, מעורה, בידור. מעורה, כן. התחתנה עם ג'סטין, ממשיכה את השושלת הנפואית, קיילי ג'נר, קנדל ג'נר, כל הצעירים האלה שהם כאילו, קנדל ג'נר נגיד דוגמנית על, היא הכי מרוויחה בעולם, כן. שנה, נכון לשנה שעברה, טוב, וגם, ולמה? במקרה שלה גם אחות של, אחות של קים, שכן, לא יודעת אם מגיעים מלמטה, זה כן משפחה נפו, מיוחסת, נפו. היה לה משפט קלאסי שהכי צחקו, משפט קלאסי של נפו בייבי, שהיא כזה התראינה, והיא אמרה, אני מרגישה שהשם משפחה שלי דווקא דופק אותי. הוא מונע, וכולם היו כזה, אחותי. אז זה משפט נפו בייבי. פעם אמרת לי, כאילו ברמה האישית, שזה משהו שכזה, לא יודעת, לא מטריד אותך, אבל יושב עלייך העניין הזה, שאת רואה סביבך גם אנשים מקושרים, ואיך זה מוזר להם להתקדם. כן, ומצד שני... כשיש איזו מידה של חוסר צדק, שלא כולה... טוב, זה ממש להגיד את המובן מאליו, להגיד שלא כולם מקבלים הזדמנות שווה, אבל סתם, פעם את שיתפת אותי בזה שאת ממש חווה את זה על בשרך בדברים מסוימים, את התחושות האלה. כן, כי אני בת להורים פשוטים. עיקרים. עיקרים. לא, אבל באמת לא מהתעשייה, נכון? ההורים שלך, גם שלי לא, אבל אולי יש פחות אספירציות להשתלב גם... לפעמים צריך להודות בזה שכשאנשים גדלים בבית מוזיקלי או תרבותי מסוג מסוים, כי ההורים הם שחקנים, כי ההורים הם מוזיקאים, נכון. אז יש סיכוי גדול שהם התחנכו... בלו אייבי קרטר, הבת של ביונסה וג'ייזי. זמרת היא עוד לא. אבל בגיל 11 כבר בטור של ביונסה רקדנית. יש שיר של ביונסה שנקרא Bloodline, שזה כאילו מדבר על השושלת השחורה והקריולית של הקריאולית, זה מיקס כזה של אימא מלואיזיאנה, אימא של הקריאול, אבא של השחור. אז יש לה שיר כבוד כזה, גאווה, ותמיד בלו אייבי יוצאת בשיר הזה ורוקדת. וראינו בטיק טוק איך בלו אייבי מתחילה באמת, לא יודעת לזוז, וכל הופעה היא משתפרת, כן, החמודה הזו. כן, חמודה, היא לא, נכון, ראיתי, את יודעת איפה ראיתי אותה רוקדת? בטיק טוק של הנפו בייבי הבאה שלנו. כן, הבת של קניה ווסט וקים קרדשיאן, נורת ווסט. נורת ווסט, רגע, אבל שנייה, לא סיימתי נכון. עם בלו בו. לא, זה מצחיק, כי בסוף זה, כל הזה הצטלבו לי ביחד, נכון. כי היא צילמה אותה וכתבה, נכון. גו, כן, גו בלו, וצילמה אני אותה. אני קוראת לה בלו בלו, כי את זוכרת שהיה קטע בהופעה של ביונסה שהיא שרה, ואז שמעו את נור, את נורת, את בלו במיקרופון, מאמי, I love you. כן. ואז רואים את ביונסה נמסה, היא אומרת, היי בלו בלו.
זה סרטון מאוד חמוד, שפתאום קולט שביונסה בת אנוש. כן. אז הנה, בלו אייבי קארטר, סתם דוגמה, זה עוד, זה ממש כשהיא נולדה, כן? ג'יי זי סימפל אותה, את הבכי שלה. כן. בשיר גלורי. היא שברה ככה סי גינס, היא כאילו הייתה הילדה הכי צעירה בהיסטוריה, ששיר שהקול שלה מופיע בו נכנס להוט 100 של בילבורד. את מבינה? בגלל שהיא בת שלי זוכה להיכנס לספר הגינס, ואני עשיתי את הקציצות הכי מתפוררות בעולם, ואף אחד לא מכניס אותי לשום ספר סי. נכון. אז הגענו לנורתי. כן. נורת ווסט, שאני באמת שרופה. כן. על הילדה הזו. שרופה עליה. היא בת 10. היא פשוט... היא פשוט העתק הדבק באופי של קניה ווסט, רק בלי הטרלול. חכי, היא רק בתסר. היא רק בתסר, נכון. קניה ווסט גם השבוע הייתה לו עוד התבטאות שאני רשמית אמרתי, טוב, טוב נכון, די, אני לא יכולה כבר להאשים את הטירוף. שהוא אמר שהוא הממשיך של היטלר. משהו כזה, לא, היטלר. לא, הוא אמר, מה הוא אמר? ג'יזוס קרייסט, היטלר, יאה. יהיה, זה ככה הוא מכנה את עצמו. כן. לא הבנתי את הרשימה. זה המשיך להגיד, זה משהו על זה שיהודים שולטים בעולם, ציונים מסריחים שולטים בעולם, לא יודעת. אתה רואה שהוא לא בדיוק שפוי, אבל די כבר. גם לא הבנתי, זה כבוד כאילו להיות מקום שלישי ברשימה אחרי ישו והיטלר, זה טוב, זה רשימה... את מבינה, זה רשימה שאני לא הייתי רוצה להיכנס אליה. בכלל. בכל אופן. כאילו להיות עם ישו באותה ישיבה, יש לו שמה סבבה, אבל קניה? אבל היטלר. פחות. את יודעת מי ברם? מה? מילא היטלר, אבל קניה. בפרק הקודם עשינו קישור בין היטלר, את זוכרת? וטיילור סוויפט. מי היו באותה רשימה? גם היא... ואז אמרנו, רגע, זה לא טוב, זה לא נשמע טוב, צריך למחוק את זה. נכון. טוב, אז נורת ווסט, שאנחנו רואים אותה הרבה בטיקטוק, יש לה טיקטוק ביחד עם אקים. הם חסמו את האופציה להגיב, חבל, רציתי, אבל מן הסתם ברור, כדי לשמור עליה, אם את פותחת לידה שלך שהיא בת 10 טיקטוק, והולכים לראות את זה מיליארדי אנשים בכל העולם, אז ברור שלפחות תסגרי את האופציה לתגובות. זו חתיכת ילדה סאסי. ומגניבה, נגיד, קימה צלמת סטורי כזה, Thank you so much for sending me this package. It's really delicious. ואז נורס אומרת ברקע, You didn't even eat it. כאילו, היא כזה חושפת אותה כל הזמן. זה טבעם של ילדים. אז היא אומרת, Oh my God, it's so beautiful. I'm dying. ואז נורס אומרת לה, No, you're not. You're alive. כאילו, פשוט קניה, כאילו. והיא מגניבה ברמות. והשבוע, וכמה ימים, עלה סרטון שלה, מופיעה לראשונה את שיר הבכורה שלה, שעוד לא יצא רשמית, אז יש לנו רק את ההקלטה מההופעה. כאילו הורידו לה את הפיץ'. לאט לאט. חמודה. It's your bestie westie, זה מושלם. סליחה, אני אוהבת את זה. יש לה גם עוד סאונד טיקטוק שהפך להיות ויראלי. מה זה היה? זה היה משהו עם my shoes, נכון? היה לה עוד סאונד ויראלי לנורת כזה, שהיא גם שרה על איזה במה, לא משנה. היא הולכת להיות כוכבת על, ומגיע לה. ואחרון חביב, זה אדוניס, אדוניס גרם. הבן של דרייק. הבן של דרייק, בן 6. את ראית איך הוא נראה? כן, הוא מטלטלים בלונדינים ועיניים כחולות. ואור כזה זית. משהו מהמם, באמת נראה כאילו לחלוטין מורבב. כן, דרייק הוא חצי יהודי, אמא שלו יהודיה, ואבא שלו שחור. והוא נולד בטעות, הוא היה טעות, אדוניס, ומגדל אותו בהורות משותפת עם... דרייק, עם האמא. עם האמא הצרפתייה. והוא משתתף בקליפ, לשיר שקוראים לו 8 AM in Charlotte, זה שיר מהאלבום האחרון של דרייק, שיצא השנה, אבל לא רק בקליפים, קצת אחרי זה, כלומר, זה היה ממש יחסית לאחרונה, אדוניס הוציא את שיר הראפ הראשון שלו, בשם מה? אנחנו עם הקטגוריה האחרונה, איך לא? מה קרה השנה עם טיילור סוויפט? מה קרה השנה עם טיילור סוויפט? השנה, זה כזה, איפה מתחילים בכלל? כן, כי הרי יש לנו את הפינה השבועית של מה קרה השבוע עם טיילור סוויפט, אבל מסכמות שנה, אז נסכם. אז החלטנו כל אחת לבחור מבין כל האירועים שאנחנו מביאים לכם על טיילור סוויפט מדי פרק, כל אחת תבחר את הרגע שלה. אני לא יודעת אם זה הרגע הכי גדול, אבל כל מיני רגעים קוריוזים כאלה. שאנחנו אהבנו. רוצה להתחיל? כן, אז ככה. יש אוניברסיטה בבלגיה שפתחה שנה קורס לספרות שמבוסס על השירים של טיילור סוויפט. זה מדהים. כן. אז אוניברסיטה אמיתית, כאילו. כן, זו אוניברסיטה אמיתית בעולם. המרצה של הקורס היא פרופסור, והיא מתחזקת בלוג
שבבלוג היא מנתחת, כאילו, היא לוקחת שירים של טיילור סוויפט, ומשווה אותם לשירת ימי ביניים, ולא יודעת מה, כל מיני, לקורפוס הספרותי. וואלה, לא ידעת את זה. זהו, אז אני מניחה שזה מבוסס על הבלוג שלה, ובעיקר אני מניחה שזו דרך למשוך סטודנטים, ללמוד מדעי הרוח, מה שאנשים כבר לא רוצים לעשות בימינו. נכון, אני גם חותמת על כך, ומדעי הרוח זה כיף חוץ מפילוסופיה, מגדר וספרות. שזה לא כיף? שאני סובלת. אה. לכו להיסטוריה, רק היסטוריה וארכיאולוגיה. אבל, כן, אוקיי. לא, זה בדיוק הקורסים, כי בדקתי קצת וראיתי שגם על ביונסה כבר היה איזה קורס שהיה קשור לעולמות של המגדר באמת. פשוט הווק נכנס יותר מדי חזק למדעי הרוח, ולי זה מאוד מאוד קשה. אבל אני מניחה שזה בגלים. אני לא יודעת, האמת שאני לא יודעת מה המצב בעולם, אבל אני נוטה להניח שזאת מגמה עולמית, כי אני יודעת שבארץ כל הפקולטות האלה ממש בסכנת הכחדה. ממש. אצלנו, נגיד, כן. בפקולטה, אני לומדת באוניברסיטת תל אביב, בגילמן, mm-hmm. יש לנו המון המון אנשים מאוד מבוגרים בכיתות, כי כן. בשביל להמשיך להתקיים, הם פותחים בתשלום גם לאנשים שלא באים לעשות תואר, אלא סתם, כי אין אנשים. יש כיתות שאנחנו שלושה אנשים צעירים. כן. שלושה. אז זו דרך, לדעתי זה פשוט דרך, זה כאילו, זה באמת ברמת הקוריוז, כי אני מאמינה שבאמת זה קיים קורס כזה, אבל אני מניחה שהוא לא מתרכז ביצירה של טיילור סוויפט, אלא עוסק בזה קצת בשביל בעיקר למשוך סטודנטים להירשם. והדבר שלי, זה באמת מה ש... זה פשוט כל כך יפה שאומרים על טיילור סוויפט שהיא תופעת טבע, והיא תופעת טבע, ופתאום האמירה הזאת פגשה את המציאות. היא הופיעה בסיאטל ביולי, וההופעות שלה זה אצטדיונים עצומים. ובשיר שייק איט אוף, שזה שיר שהוא באמת... לא, וגם קופצים וזה. הם קפצו. אז הפלי, כאן הפלי, בלי, בלי. אז הם קפצו כל כך חזק, כל ה... לא יודעת מה, עשרות אלפים שהיו שם, שהם גרמו אשכרה לרעידת אדמה, בעוצמה 2.3 בסולם ריכטר. הייתה בסיאטל רעידת אדמה קטנה, שנגרמה בגלל טיילור סוויפט. ואני גם ככה גיליתי שלפעמים רעידות אדמה יכולות להיווצר... כי קורה משהו. כי קורה משהו מעל האדמה, ולא מתחת. כאילו, לא ידעתי, מי ידע? זה היה כל כך עוצמתי שפאקינג עשתה רעידת אדמה. לא להתעסק! כן, מי שמתעסק... מתרסק. ממש לסיום, יסמין, מה שיר השנה שלך? תראי, אז עברתי על הרשימה של המצעד של גלגלץ, בחרתי מתוכה, לא בין דברים אחרים, ואני חושבת שהשיר שהכי נהניתי לשמוע השנה בתכלס היה ספרינטר, שגם כיכב בספוטיפיי שלי. The man them too inconsiderate, five-star hotel, smoking cigarette, mixing Cody and up with a Finnegan. She got thick, but she wanna get thin again. Drinking apple cider vinegar, wearing skim, cause Central she wanna be thin. All right. כן. I know they are bad. יותר מהכל, כנראה שזה מסמן את זה שממש ממש נכנסתי לטיקטוק, כי אני חושבת שמה שמאוד מושך אותי לשירים מסוימים, זה ברגע שאני רואה אנשים שאני אוהבת, עושים עליהם את הריקוד, או במקרה הזה את הכוריאוגרפיה שכוללת רק את האצבעות. מה? כן, את לא מכירה את ה... לא. את לא מכירה את ה... לא. 100 איטרס. תאלצו לראות אותנו ביוטיוב כדי לראות את הריקוד של יסמין. אין ריקוד, זה כאילו את המיטרס מסמנים ככה, כמו... איך את יותר צעירה ממני, כאילו, ויודעת דברים על הטיקטוק יותר ממני, ואת בת, יש לך עשור מעליי. אז במקרה כנראה על זה... זו מחמאה, תסלחי. כן, כן, לגמרי, אז תודה. במקרה כנראה תורג... בקיצור, זה סימן לי, ואני שמתי לב לזה גם בהמשך השנה, שכשמישהו שאני אוהבת בטיקטוק עושה משהו, זה מגדיל לי את השיר. זה מגדיל לי את השיר. עכשיו, רגע, אנחנו נעשה אותו ביחד בסוף. זה יהיה אחד שביחד, אני ככה החלטתי באמצע. ממש עכשיו. האחד אישי שלי זה השיר הבא. סזה שלנו, שהוציאה אלבום מטורף שנקרא SOS, אלבום מדהים, והשיר הזה, קיל ביל, הוא הפך ללהיט, וזה כל כך משמח, כי יש פה מלודיה שהיא מתוחכמת, יש פה יותר מארבעה אקורדים, יש פה הפקה. יש פה מלודיה.
יש פה מלודיה. נתחיל מזה. יש פה מלודיה נורא נורא יפה. כי אני אגיד שבימינו שירים הם כבר מאוד על העניין של מקצב, פחות על העניין של מלודיה. כאילו מאוד הריתמיות זה מה שמוביל את השיר ופחות המנגינה. יש פה משהו אפילו ביטלסי במלודיה הזאת, והנה למשל, הבן של ג'ון לנון, שון לנון, שיש לו שיר שמאוד מזכיר את אבא שלו, שמשהו במלודיה שלו גם, של הפזמון, מאוד מזכיר. הפזמון זה If I have to die. מכירה טוב מאוד את השיר הזה. אז הפזמון של זה הוא ממש מזכיר. שיר מהמם. שיר מהמם, מהמם, מהמם. פעם כשהייתי כל כך אהבתי את האלבום הזה של שון לנון. אני ערכתי אותו כל כך הרבה שאת אמרת לי, תפסיקי לערוך את השיר הזה. כן, אמרת לי, די, זה, אף אחד לא מכיר את זה, תפסיקי לערוך את זה. כן, כשאני הייתי, נראה לי חיילת, אז באמת הייתה תקופה שערכנו המון המון שון לנון, כי זה באמת היה כמו לקבל, אפרופו, אני מזכירה לך את תחילת הפרק, שיר חדש של הביטלס. כן. האלבום הזה היה קצת כמו לקבל את ג'ון לנון. נכון. סליחה, אולי זה חילול הקודש למרץ הביטלס, אבל יש בשון, הבן שלו, ושל יוקו, הרבה מאוד מג'ון. גם במראה וגם בגוון קורא. כן, במראה זה מצחיק, הוא נראה כמו ג'ון לנון היפני. כן, כן. ובקול ובמלודיות, היא לגמרי ירש את הכישרון לגמרי. ועכשיו, כן, שיר ששתינו... השיר שמסתבר שהוא משותף לשתינו, נכון. לא בחרנו יחד, לא בחרנו יחד, אבל אני, כששאלת אותי יסמין מה השיר השנה שלך, אז אמרתי לך שניים, ואז אמרתי, כאילו, אחד מהם זה גם השיר שלי. כל הימנון גאה חדש, זה לטובה. אז אצלך זה על הטיקט של הימנון גאווה. נאמר, קיילי מינו. קיילי מינו, פדם פדם. שווה מן האוב. שווה. עלתה. זהו. לך זה באמת באמת נופל על הקטגוריה של שיר גאווה. הוא לא יצא באופן רשמי ככזה, אבל הקהילה מאוד נתפסה עליו. גם קיילי, קיילי של הקהילה. נכון, נכון. ולי זה ישב על זה שאני מאוד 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 אוהבת אותה. אני מכירה את קיילי מהקאמבק, לימים למדתי להכיר גם את הקריירה שלה ב-80s וב-90s, אבל כילדה הכרתי אותה בקאמבק של ה-2000, של Spinning Around ו-In Your Eyes, וכמובן... Especially for you the 80s, כן, כמובן Can't Get You Out of My Head, שזה הימנון, וממש היא באמת, היא השפיעה על בתקופות מסוימות על איך שהתאפרתי והתלבשתי, ו... באמת? כן. ב-Can't Get You Out of My Head יש את הקטע שהיא לובשת מין קפוצ'ון לבן, ויש לה אודם אדום, אבל כל הפנים שלה נורא חיוורות, זה ממש היה מבחינתי מודל, כאילו, מודל לחיקוי. גוון סטפני גם קצת חיכתה את הדבר הזה. גוון יותר כזה התחקתה אחרי מדונה של תקופות מסוימות, אבל קיילי זה היה יותר פינס כזה, זה פחות היה על המרלין מונרו, זה היה יותר משהו כזה מיסטיריוס אנד, לא יודעת, מהמם. ומה יהיה שיר השנה באמת לדעתך? אני יודעת מה הוא יהיה. את כבר יודעת, אני, אמיתי? כן, אוקיי, אני לא יודעת מה התוצאות. אני מכירה את התוצאות, אז אני לא אגיד. אני יכולה רק להסיק. אבל זו הסקתי שלי, שאינה נסמכת על נתונים רשמיים, שאותם תגידי לי אחרי שנחבא את המיקרופון. יש לא נתונים, אז יש. אני לא אגיב, כן. ואנחנו... יש לא סופיים, אבל אני אמרתי את זה במצעד השנתי הישראלי, שלפעמים בהצבעות, השיר שהוא מקום ראשון, הוא מאוד מאוד מובהק. אני לא יודעת להגיד לך אם זה המקרה... גם במצעד הזה, נראה לי שכן. למה, מה הראנר אפ שלו? קיל ביל אולי? מי מתחרה איתו? ונראה. אוקיי, סליחה. אבל נגיד, כן, אז בזמנו אמרתי שבמצעד הישראלי, נועה קירל עם יוניקורן תפסה כבר בימים הראשונים את הבחורה, ואף אחד לא הזיז אותה משם, היא הייתה שם בפער עצום מכל השאר. רק נגיד שאת על השיר פלאוורס אמרת דבר שאני מאוד מאוד אוהבת. נכון. תחזרי עליו שוב, נסכם בזה. אני אמרתי שזה אחלה שיר. שיר ראוי, שיר יפה, אבל אמרתי, אם זה, חברים, זה ההמנון שלכם, השיר הגדול מהחיים, אז בואו, בשנת 96, סתם שנה רנדומלית שזרקתי, יצאו לפחות 25 שירים הרבה יותר גדולים ממנו, והוא היה מסתרך אחריהם כנראה במצעד השנתי של אותה שנה, במקום 30-35. זה שיר חמוד, הוא באמת מחזיר עטרה ליושנה במובן של שיר, פזמון, בית, פזמון, מסודר. זאת אומרת, יוצאים כל מיני קטעי טיקטוק כאלה, אבל אני אומרת, כאילו, אין שירים אמיתיים. סתם אני זורקת לך, סופרים של רובי וויליאמס שיר יותר טוב, וזה לא שיר השנה של השנה שהוא יצא בה. כל פליץ של רובי וויליאמס הוא טוב. אבל זה, לא סתם אני מציינת את זה, אגב, כי סופרים וגם פלאוורס מסמפלים את I Will Survive. נכון, רגע, מיילי מסמפלת רשמית? לא, זה יותר לא מחווה. לא מסמפלת, מחווה, אוקיי, סבבה, לא. מחווה ל... וסופרים ממש מבוסס כן. על I Will Survive, כן. זה כאילו... אבל כן, כן. Love סופרי. אבל זה מין שיר פופ-רוק כזה כמו שצריך, ואני אומרת ככזה הוא באמת נורא בולט לטובה בשנת 2023. כי הוא אשכרה שיר. כן, אבל תזרקי אותו אחורה, 20-30 שנה אחורה בזמן, אז הוא לא חושב שהוא היה מהבולטים, הוא היה עוד שיר נייס.
ובזאת, סיימנו את סיכום השנה האלטרנטיבי שלנו בפופ. נכון. 2023. כן. יסמין אישבי. אחי נאמבר. נגיד תודה לנוי בן חיים, המפיק שלנו, הנפלא, והתחקירן, ועמית קלטר הוא כאן על הסאונד. תודה רבה שהאזנתם, והכי חשוב, דרגו. ואחר כך תשמרו על עצמכם, אבל קודם דרגו. את מה? את המצעד השנתי? גם, אבל גם אותנו בספוטיפיי. אבל גם אותנו בספוטיפיי, 5 כוכבים. או באפל, או באפל, אנחנו לא מופלות לרעה. יאללה, נשתמע בפרק הבא, והמצעד עצמו, דלית רצ'סטר ועידו פורט, ב-28 בחודש, בדצמבר, יום חמישי, קצת לשמוח. אנחנו נהיה שם אחריהם. ביי.